אחד הפיצ'רים המעניינים באייפון 8 וה 8 פלוס וגם ב-10 זה יכולת של ה ar ה-Aוגמנטד ריאליטי. זה נקרא בעברית מציאות רבודה, שבה אתם שמים אלמנטים ממוחשבים בתוך סביבה אמיתית. עכשיו, זה לא חדש בכלל, זה קיים כבר מאייפון 4, 4S ראינו את זה, אבל זה אף פעם לא היה ממש טוב. השנה זה עובד הרבה הרבה יותר טוב. אחת האפליקציות הנחמדות נקראת Lightspace היא מסוגלת פשוט למפות את החדר אז אני עכשיו נותן לו כאן את התנועה ואז אני אתחיל לצייר פה. עכשיו אם אתם שמים לב, אני נע בתוך המרחב האובייקט הזה נשאר במקום למרות שאני מטייל סביבו הוא... הוא קצת רוטט טיפה אבל הוא, הוא כאילו לא זז שזה, זה מרשים לאללה. אני, אה, אותי זה, מר... כאילו זה מלהיב אותי, כיוון שזה, זה כמעט VR. אז נגיד, ציירתי בעומק הזה משהו, אני יכול לצאת למטה, צייר פה, עכשיו אני עולה ונע, אתם רואים? זה נשאר במקום. אני מסתובב סביב זה, וזה כאילו כאן. אה, שזה מדהים. זה מטריף לי את המוח, הדברים האלה. כי זה, איפה ראיתי הרי עוד דברים כאלה? ב-VR. כשאתה בתוך עם ה-HTC-V ואוקולוס ריפט, שם יש תוכנות עקיבה ויש כאילו חיישנים שנמצאים בחדר ועל הקסדה וזה מודד את התנועה שלך ביחס, פה אין כלום, אה, זה, רק, זה רק הטלפון ותראו איזה יופי עושה. אני חושב שבאייפון הבא בתור, זה שיגיע, אתם יודעים, אם יקראו לו 11 או 47, הוא כבר יוכל לעשות את זה בצורה מושלמת, בלי שום דיליי ונוכל להרכיב את הטלפון על משקף. ולקבל את אותו דבר, זאת אומרת חוויית VR מלאה, או AR שהיא מלאה בריל טיים. אז זה ממש מדהים. אם אתם רוצים עוד תזכירה מלאה על אייפון 8 פלוס, יש את הלינק פה למטה, יש גם גרסה כתובה עם עוד פירוט על AR. אז תראו תזכירו חדשות ואשוואות, מארץ המאמן, תשמעו סאבסקייב, כאן למטה.